ממשיכה התורה לאופן השני, שאיתם עושה, ובכך מסכנת את ילדיה. אומרת התורה, היום בשפה שלנו, שמראה אותם, מה זה מראה? היום זה לא מראה אותם. היום זה כל שנייה מצלמת אותם ושולחת, וכל שנייה מעלה תמונות של הילדים שלה. אתם יודעים איזה סכנת נפשות זה? מוטי, תקשיב, חיים שלי, אני אוהב אותך אהבת נפש, מוטי, תקשיב, חיים. לירן, תקשיב, חיים שלי. אתה יודע, אני אוהב אתכם, מוטי. אתה יודע שכתוב לא תעשה לך תמונה, לא תעשה לך פסל, לא תעשה לך דמות, לא תעשה לך צלם, אתה מכיר את זה, נכון? אתה יודע שתמונה של בן אדם, אפשר לקחת תמונה שלו ולעשות לו רע? אתה יודע את זה? אתה יודע, יש ספר שנקרא 1200 כישופים. אני לא רוצה להיכנס לסרט הזה, תיזהרו. תקשיבו, זה... יש ספר של 1200 כישופים. איך אפשר, חס שלום לא עליהם, מי שעושה את זה, אין לו חלק לעולם הבא. אין לו חלק, אין לו חלקת אלוקים, הוא לא חלק מעם ישראל. מי שעושה את זה אסור, השם ירחם, השם ירחם. זה אחד מהדברות גם עובר עליהם, וזה עובר עליו עם חופשי, חופשי. תמונה של אדם, אפשר מהתמונה לגמור לך את הילד. שתבינו. בסדר, אני לא רוצה להיכנס לזה. כן, אני רק רוצה להגיד לכם משהו. הנה, אמא של נוי יושבת פה מאחורה. אני, יש לי כבוד אליה מאוד גדול, יודעת. אני לא מכיר אותה אישית, אבל אני מוכן להתערב שהיא ילדה את נוי, היא לא הוציאה אותה תקופה מהבית. היא לא הרתה אותה לכל העולם. למה? יש תקופה, לא מוציאים ילדים מהבית. אצלנו בעדה, 40 יום לא מוציאים ילד מהבית. ויש לזה מקורות שהבאתי כבר בשיעור שלי ארוך על העדות. 40 יום! היום ילד יוצא מהבטן של אמא שלו, עם החבל טבור הוא מקבל 400 תמונות. אתם לא יודעים איזה דברים עושה אמא שבכך מסכנת את ילדיה, שמפיצה, מעלה תמונות של הילדים שלה, מכל טיול תמונה, מכל מקום תמונה. אחר כך היא אומרת, למה הוא חולה? למה הוא נפל? למה הוא פתח את הראש? למה הוא ככה? למה הוא לא מרגיש טוב? למה? יש עין על הילדים! יש עין על הילדים! ולפעמים העין הכי גדולה זה מהמשפחה! שחס שלום, אבא אומר על הכי יפה, אם אתה לא אומר... בן פורת יוסף, אתה יודע, זין? למה? למה על דבר טוב שאנחנו משפחים אומרים בן פורת יוסף, בן פורת על העין? למה? כדי שהעין הטובה של יוסף, הקדושה של יוסף, תגן על הילד הזה, שלא יהיה עליו עין, כמו של יוסף לא יכול להיות עין. כי יש עיניים על אנשים. איך אמא שמה תמונות של הילדים שלה באינסטגרם, בטיק טוק, בפייסבוק, איך היא עושה את זה? איך? היא רוצה שכל העולם יראה את הילד שלה. היא מסכנת את הילד הזה. אמא צריכה לשמור על הילדים שלה, על הפרטיות. אמא צריכה לשמור על הקדושה של הילדים, לא להראות את התמונות של הילדים לכל העולם, זה אסור. זה אסור. אמא שלי הייתה לנו אלבום, זוכרים, היה פעם אלבום תמונות, לא היה. אמא שלי הייתה אומרת, אתה רוצה להוציא, תחזיר למקום, אתה... שלא תוציא, שלא יגיע תמונה לאף אחד. פחדה עלינו. היום לא מפחדים. והיום יש היום מהרבה מה לפחד, תאמינו לי. פעם היה קצת אנשים רעים, היום יש כולם, כי הרוב אנשים רעים. אומרת התורה שאיתם עושה ובקר מסכנת ילדיה, שלוקחת אותם למקומות מעורבים ולא טובים ולא צנועים. איך אמא לוקחת ילדים למקום מעורב? תסבירו לי. איך אמא לוקחת את הילדים שלה למקום של ערבוב, גברים ונשים רוקדים ביחד? איך, מה את למד את הילד שלך? איך לוקחת את המקום של ערבוב? איך אמא לוקחת את הילד שלה לים? שכל הים ערומות, ערומים, שיקורים, שוטים, שוטות, איזה חינוך את נותנת לילד שלך? את מבשלת אותו. הילד הזה גודל להיות סוטה, חולה, משוגע. קח יד היום לים, קח אותו בגיל 8-9 לים, קח אותו. מה הוא רואה שם? בגדי ים, חוטים, קעקועים, נשים, ארומות, איכס, דיבור מסריח, שוטות, משתכרות, אוכלות, רואות, מסתכלות, מתחילות, מלרטטות. גמרת את הילד. אמאות, אומרת הגמרא, מבשלות בשר ילדיהם. נשים, רחמניות, בישלו ילדיהם. לשם את לוקחת את הילדים. היום אבא לוקח ילד לסטנדאפ. בא לי ילד, חוזר בתשובה. אבא שלו ואימא שלו מתחננים אליו, בוא להופעה של שחר חסון.
בן כמה? הוא 13 וחודשיים, 13 ורדל, עכשיו היה לו בר מצווה. אמרתי, למה אתה לא רוצה ללכת? הוא אומר, שמעתי שיעור שלך על נבלות הפה. הוא אומר, וששחר חסון יהיה בריא, הוא מצחיק, אבל אין משפט שאין שם כללה, ואין שם מילה בזויה, ואין שם את האות השביעית, ואין כללות, ואין ירידות, ואין לרדת על, ואין איכסה בכל ההופעה. והוא אומר, אני לא רוצה ללכת לשמוע את זה. ואמא שלי אומרת לי, אם לא תלך, אתה תהיה בעונש. אמאות, אומרת הגמרא, ידי נשים רחמניות, בישלו ילדיהם. לוקח את הבן שלך לבריכה. כל הבריכה איכס. איכס, איכס, אין שם שום דבר צנוע, שום דבר מוסרי. האמאות זה לא אמאות, כולם שחקות את הרווקות, ילדות, מחפשות מי יסתכל עליהם, מי יסתכל על הקעקוע שהיא עשתה. זה מה שאלה שאתה צריך לראות. מחר, איזה אישה הוא יביא מחר? איזה דוגמה הוא יראה מחר? את גומרת את הילד, את מבשלת אותו. איפה המוח? הבן שלי חייב לטעום מסעדה לא כשרה לוקחת את הילד שלה. אתם יודעים, יש לי שיעור על כשרות המאכל. כמה מחלות יהודי, הרי יהודי, תקשיבו, תרצו תאמנו, תרצו לא, תבדקו בגוגל. יהודי יש לו גן, יש לו DNA של יהודי. כל העולם יש להם את מה שיש להם, ליהודי יש גן, יש את ה-DNA שידוע שהוא יהודי. שזה מוטבע בגוף שלו, חותמת בגוף שלו, יהודי. עשו בדיקה פעם לחברי כנסת וזה, פארג' הזה, ראו שהוא לא יהודי. עשו בדיקה להוא, יהודי. למה יש, יש DNA יהודי. וה-DNA היהודי, למה הוא הכי רגיש? מה גורם לגוף לפתח מחלות? מאכלים לא כשרים. כי המאכל, מה הופך להיות? דם. הופך להיות חלק מהגוף. ומאיפה יש כל המחלות? בדם. כליות, כבד, לב, כל דבר בעולם, מוח, כל דבר זה בא, מה שהגוף מפריש. היום בן אדם הולך לאכול, אסור לו לאכול חלבי. מסעדה שאוכל בחלבי קצפת, מתה ילדה, הלכה ילדה, הייתי בשלושים שלה, בצפון, בראש פינה. למה? יש הגוף, יש דברים שהוא יודע להכיל, יש לו, ואין גוף יהודי שיודע לקבל אוכל לא כשר. הוא מקבל אותו, הוא ממית הגוף, לעתיד לבוא. בטח גם לעולם הבא. תוקח את אלה שלך למקום לא כשר. מסעדה שהוא חייב להיות בה, אסור שהוא יפספס אותה. אמא, אני אוכל רק כשר, אתה תאכל מה אמא תגיד. אומרת הגמרא, ידי נשים רחמניות בשלו ילדיהם. בא לי ילדה עכשיו לשיעור שלי, צדיקה בחדרה, אחרי השיעור. מאות ילדים יצאו, אני לא יודע איך נכנסו למקום הזה, מאות ילדים ביום חמישי. אומרת לי הרב, אני ילדה בת 15, אני שומעת שיעורים שלך. אני הייתי בחוג של ריקודים. אני החלטתי שאני רוצה להפסיק עם הריקודים. ואני אומר לך את האמת, כל מה שאתה אומר זה נכון. אני בת 15 ואני כבר הייתי עם שני בחורים. ויש לי חברות בנות 14-15, היו כבר עם כמה בחורים, עם אלה שרוקדים, והכל שם סביב, ואתה יודע, הרב, מה אני צריכה להגיד לך? רוקדים, ריקודים, ואתה יודע, שירים, וזה, ואחרי זה מדברים, נפגשים, ואתה יודע לאן זה מגיע, רבנו. אמרתי לנו, מה הבעיה? אז תעזבי. אמרת, כן, אמא שלי אמרה לי, אם תעזבי, כל ההשקעה שהשקעתי בך 8 שנים, מגיל 7, את תלכי לעבוד ותשלמי לי את כל ההשקעה. ואני רוצה לעזוב, אמא. לא, את לא תעזבי ריקודים. ריקודים זה חלק מחייך. את נולדת להיות רקדנית. היא לא צוחקת אתכם, זה אימהות משוגעות. היא רוצה שהבת שלה תהיה רקדנית, תהיה זמרת. היא רוצה שהבת שלה תהיה דוגמנית. אתה מבין? זה חולי. זה אומרת התורה, שאיתם עושה או בכך מסכנת את ילדיה.